מסתובב. חבר'ה, מי שרוצה כמה משפטים שיבוא לפה. עכשיו אנחנו ב-31 לחודש, זה נוביגרוד. מה זה נוביגרוד? שנה חדשה. אם מזמין אתכם לנוביגרוד, זה בדרך כלל יוצא חבר המדינות לשעבר, רוסים או משהו בסגנון. שני דברים לא לשכוח, מתנה ווודקה. אז זה שני דבר, אחר כך יש דברים אחרים נוספים. אז הנוביגרוד אפשר לראות בנצרת, אפשר לראות בחיפה, אפשר לראות איפה לא. כל מקום שיש יהודים ערבים ומחוברים ביחד. נכון, אז אני אומר, זה לא כל כך קשור, אבל איך זה חג החגים? הכל מתחבר ביחד, לא משנה. יש לנו קריסמס, יש לנו את חנוכה, אצל המוסלמים זה כבר מסתבך, זה הולך רמדאן פעם לפני, פעם אחרי, זה לא נכנס. איפה אנחנו נמצאים? בית הסריה. זוכרים שאמרנו בית הסריה? בוא נספר לכם סיפור. שני בוכרים, יוצא הלכי. מביאים לפה, שימו לב, כמו כאן, ואחד מסעית, יעני ג'אפה של התפוזים. מה קורה? שמים את זה שם, לוקחים תפילה שהיה למקום, לסמטה שהיינו. ואז 30 שניות, פיצוץ חבל על הזמן. כל הגנגסטרים שהיו, היו בדיוק במבנה הזה, זה כבר משומר ומשופץ בחדש. מאוד יפה, לכן נקרא בית הסריה אל ג'דידה. שימו לו סגנון, כמו יווני כזה. יפה, מגניב. שאלו איפה כיכר השעון, מאוד מסובך. יש פה שעון, יש פה כיכר. כיכר השעון. אז דרך אגב, תמיד איפה זה היה כל הדבר היפה הזה? זה היה פה. אז עכשיו, יבירו את זה לשם, חצי מטר. אם אתם רוצים לאכול במסעדה של שף, מה שנקרא ערבי, שיש לו נגיעות מערביות, חד שקחיל, פה מימון. פשוט, פה מימון. אז שילוב תמיד המטווחים של מזרח מערב, זה הכי מוצלח. חבר'ה, הקישלה, בית המעצר, בית הכלא של האוטומנים, הטורקים, טורקות וזול גורות גורות. אז זה המקום, חבר'ה, מה לא היה פה? בית מעצר, לאחר מכן של הטורקים, אחרי של הבריטים. אנחנו באנו לפה, היה פה סגן אלוף, אלוף משנה, אחר מכן שלמה אלקיים, הוא היה, חבר'ה, פה שלטון צבאי, שתבינו. אני אומר את זה, אנשים נופלים, אנחנו חושבים, זה מה, זה עזה? מה, זה שכם? פה היה שלטון צבאי. עד הסרט גם כן. עד 50, אז לפני הסרט, עד קיץ 50, כבר אין שלטון צבאי, עשו פה סדר, מה שנקרא. לאחר מכן מה אמרו? בוא ניתן עכשיו, זה כבר לא צבאי, זה עירוני, זה אזרחי. למי ניתן את זה? או לבת ים או לתל אביב. תל אביב לקחה את זה. דרך אגב, חולדאי, שהוא חבר טוב שלי, רק הוא לא יודע שאני חבר טוב שלו, הוא אומר, תל אביב יפו כל הזמן. אני לא, אני אומר יפו תל אביב. הלו, תן כבוד, 4,000 שנה. כמה תל אביב קיימת? 110 שנים. אז אני אומר, תן כבוד, 4,000 שנים לעומת כולה כמה שנים. אז חבר'ה, זה מתאים פה. בתקופה שלנו לאחר את הדבר, להיות משטרה, זה לא משנה, זה לא זה, יותר משטרה, אבל עצרו פה הכל. שאלו את ג'ו נקש, בעל הבית של ארקיע, חברות קטנות, של ג'ורדה, של הג'ינסים, יש שם מיליון דברים אחרים, של אורחידה. למה לקחת את המקום הזה? המקום הזה 12 שנים אולי לקח להם. יש בעיה של שימור, יש בעיה של התמוטטות, פתאום מהנדס העיר אומר לך, תעצור, חבר'ה, מי צריך דבר כזה? איש עסקים רציני. הוא אמר שזה מזכיר לו את חבלי ילדותו, הרי כשהוא היה נער, הוא ואח שלו, מדי פעם עשו משהו, הכניסו אותם למעצר כאן, נקרא לזה ככה. וקולטים שבן אדם יכול להיות מיליארדר, אבל באיזשהו מקום במוח הוא תקוע, למה? יכול להיות ש... לא, מה הכוונה? אתה יודע, משהו שהשפיע על הנערות שלו, ופתאום הוא הצליח. אבל באיזשהו מקום, מה ההצלחה? הוא עדיין הראש שלו למטה. אז זה מה שקרה, הוא כאילו מנצח את התקופה שהוא היה עוד נער או משהו בסגנון. אז יש לו את מלונות צטיים, מלונות אורחידיה וכל זה. אז חבר'ה, השעון יש לו סיפורים פה להודעה חדשה, אבל בינינו, עבדול חמיד השני, השליט, 25 שנים לשלטונו, נתנו לו את הכבוד הזה, יהודים, מוסלמים ונוצרים. חבר'ה, בקושי יצא פעמיים, אומרים, מהארמון שלו. 25 שנים, אז בטח שהוא יתמיד. הרבה סיפורים יש פה, אני רוצה לתת גם שתראו את כל מיני דברים. טוב, חבר'ה, בואו נתקדם מפה.